הרגשתי את זה לפני שבועיים שלוש, בגמר הפסיד נגדי איך שהוא לקח עליהם. ויקטור, זה לא נורא, בסדר? ויקטור! שם לו קטנה, אני רוצה להגיד לך בשם כל חברי המועדון שאנו אוהבים אותך, אני אישית מעריץ אותך ומוריד בפניך את הכובע. אתה פשוט דוגמה לחיקוי בשבילי. ולבסוף ויקטור, אני מאחל לך בריאות שלמה והמשך בפעילות הספורטיבית עוד הרבה שנים. כל הכבוד. אבל בלי כדורגל. איזה יופי, כל הכבוד. אני רק אוסיף לו כמה... בלי פנדלים. הקומפלט של ישראל. אני תמיד אומר ככה, ויקטור 80 זה גבורות. אני תמיד מתחיל לך, 90 זה ישיש, מה שתקבל מעל זה בקשיש. אנחנו עוד לא 70, אבל אני רוצה להגיד לכם דבר אחד, ויקטור יש לו שני בתים, הבית הראשון זה ברחוב אביב הריק 3, הבית השני זה פה. ויקטור זה ברכה למועדון. מתי שהנשיא רק מרים לו טלפון ב2 בלילה, 4 בלילה הוא מתייצב, אין בעיה. אני השבוע במקרה סודרתי לו ברכה, הוא לא ידע, הוא קיבל את זה במרכז הפועל, בהגיעו ל80, הוא אומר, מי יכל לעשות לי? זה אשר. הוא גם עומד לקבל גביע. כששאלו אותי מה העבר שלו בפועל, אמרתי, הוא היה שוער של הפועל טריפולי. וקיבל ברכה בחתימה של יושב ראש הדירקטוריון נמרודי ואביגדור והשני, ועכשיו הוא גם יקבל גביע על זה שהוא פעל פה בכל הקבוצות של הפועל, פרט להפועל תל אביב. מה שאני כאן יכול להגיד לכולנו, באמת, אנחנו נאחל לעצמנו היושר והחברות והנאמנות השקשוקות. כל מה שרק אפשר זה ויקטור. ודבר אחרון, מה שאלי עשתה עכשיו, אתמול הוא צלצל אליי ואמר לי, תשמע, יש לי בקשה אליך. סביון מגיעים אלינו. אתה יכול לבדוק כמה אנשים באים, אמרת לו, ויקטור, מה אתה קורא? שלא יחסר, יהיה עוד גטדון מלוסקר. ואמרת לו, מחר, המגרש שלכם פתוח, המגרש סגור, פתוח. יש בעיה? אמרתי לו, לא. ויקטור רק רוצה שתהיו מכובדים כמו כולם. אז עשית את זה בגדול. ויקטור. עד 120 כ-20. לבריאות. Happy birthday to you. עוד רגע. המשפחה רוצה להגיד משהו. עוד רגע. נעשה תמונה ביחד. רגע, המשפחה רוצה לברך בבקשה. עכשיו אני מבין למה הוא אוהב לבוא לפה. מה? תראי,
זאת הנקודה.